אז בוא נהיה עכשיו במשחק הזה. תשאיר לנו טוטוריאל, מה זה? נראה לי פה. לא התחלתי. אני לא כל משחק שאת תוציא את זה גם מוציא לך את הסרטון. אני אח של השיגמה. הוא לא סיגמה, אם שמעתם זה הוא לא סיגמה. הוא אח הכי מעצבני. אני לא. רק שתדעו, גם לי יש ערוץ שקוראים לו וויד גיימינג, וכזה יש לו לוגו כזה שכתוב על וויד. כן, תצפו בערוץ של אח שלי. יש לו 32 סאבים, אז בבקשה תשני לו עוד סאבים. נעשה לכם לינק. ופליז אתם יכולים בבקשה לתת גם לסרטון הזה. אתם יכולים לתת לי בבקשה סאב. אני עושה הכל כדי שיעשה לי סאב. אני מתחננת, אפשר סאב ואני לא יכולה לעשות את זה כי אני רוצה סאב. אני יכולה בבקשה שתתנו לי סאב? נראה כמה להפתי יש עכשיו. נראה כמה זה. יש לך 21 שבועות לסרטון הזה. לא. לזה יש 21. לא, ואני צריכה כמה סאבים יש 13. אז פליז, אתם יכולים, יש לי רק 13 ולאח שלי יש 32, אז פליז בואו נעקוף אותו. כן, אנחנו מטרה להגיע ל50 סאבים. לא. אז כמה? מי שבא ל100, די. ל100. כי אתה ממש קרוב, אז די, זה לא הופך כבר 100. כי עד לפה יכול כבר לעלות לי יותר ממך, או שאנחנו נבדוק או בינתיים. אז בואו נמשיך. עוד אחד. אמן. טוב, אז בואו נמשיך, אני חושבת פה. שתדעי שנראה לי סרטון זה משעמם. אוקיי, גם אני חושבת את זה. פליז, אתם יכולים לתת לי. כי יש לי אמרה שהסרטון הזה משעמם, וגם אני חושבת. אבל תתנו, אולי זה לא יהיה משעמם כבר. זה יהיה לי הרגשה טובה בלב. אני לא צוחקת, זה באמת עושה לי הרגשה טובה בלב. תתנו לייק ותרשמו עליו. פה. אח שלי יש כמה ערוץ, עם 32 סאבים. יש לו כזאת תמונה כחולה, אז בבקשה. זה לא כזה כחול, זה כזה... כאילו כחול, כחול כזה. טוב. פה. לא. טוב, נראה לי פה. לא. טוב, עשיתי עוד פעם את הקול הזה, נכון? מצחיק. עשיתי עוד פעם את הקול הזה. ככה. יצא לי טוב. אוקיי, פה.
פה. ככה קורה גם. שנייה. זה הסרטון, אתם יכולים בבקשה לתת לו לייק, שם לערוץ, פליז, שנגיע לפחות ל-15, כי עכשיו אנחנו ב-13 נמרים, אז פליז, ביי.